כבר ערב, האופק אדום ויגע, אתה בוודאי לא יודע, אתה בוודאי לא שומע, שהערב ערב חג. היינו משפחה מוזיקלית מאוד, בחגים נהגו כל השכנים לשמוע מתחת לחלונות את המקהלה. כשפרצה המלחמה הייתי בערך בין 10.5. במהלך המלחמה עברתי לא פחות מ-12 מחנות. כאשר השתחררתי, שקלתי 33 קילו. שני אחים שלי וההורים נספו. אשתי דרבנה אותי להלחין. פעם ראשונה הלחנתי שיר בפסטיבל הזמר 1964. והשיר זכה בפרס לשון. גל דתי עברית. ספרי, אם לדרכי אלך ונדוד ארכי ממך. אני חושב שהיית שייך לדור שניסו לעשות משהו חדש, משהו שהוא להגדיר את הישראליות בעזרת המוזיקה. אני מקווה שכן. עובדה שיש נם שירים ש... למשל... תנו לנו יד ונלך בהרצל. תנו לנו יד ונלך. זה ישראלי מאוד, אדם לאדם. בלדה בעיניי מאוד ישראלית. יאהב אדם לאדם וחיתתו חרבותם, לא ילמדו מלחמה, לא ילמדו עוד מלחמה. אומרים שהמוזיקה שלי מאוד אופטימית. אני זוכר את העבר, אני חי את ההווה ואת העתיד. כי בליבי עכשיו, בתוך ליבי, ליבי, כמו הרבה צללים, כמו הרבה שבילים, כמו עשן, היא רק שלי עכשיו. היא בחובי, כנוף הבעלים, הם אינם כחולים, עכשיו היא כאן.